איך נפטרנו? בדרך לאן היינו? מה תכננו? ועל זה אומר שלמה המלך בקהלת זין, היי, בפסוקים שמה, איך כותב טוב אחרי דבר? מי ראשיתו? השאלה איך יצאת, לא אכבדת. מתוך איזה מחשבה הלכת? מתוך איזה רצון הלכת? או מתוך איזה מעשה? איך הלכת? איך אנחנו נלך? ואין אדם, אומרת הגמרא, יודע שעתו. יש מי שיודע את השעה שלו? שיגיד לי. יש מי שיודע מתי הוא ילך? אבא לא חלם שהוא ילך אחרי המקווה, הוא בטוח שבת, הוא הולך להביא שבת. אתה מבין? הוא לא ידע, ועוד רבי מאיר ועוד תהילים, מה זה? זה שתבח שמו לעד, הלוואי על כולנו ככה ללכת מן העולם. ויש אדם יודע שעתו, מה היה במוחו, מחשבתו, מעשיו ודרכיו. אתה יודע בדרך לאן תהיה שתיפטר, איזה מעשה עשית לפני שאתה נרדם, אולי אתה לא תקום. מה תכננת לעשות בבוקר, ואיך נרדמת בלילה? איי, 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 כמה אנשים עלו על אופנוע, נשארו צמחים לשבע, שמונה שנים. אומרת הגמרא, רגעים האחרונים של מה שהוא עשה, חשב, אמר, נגע. זה הרגעים שלו שיחשבו לו, טוב אחרי דבר מראשיתו. איך אנחנו נלך מכאן, אנחנו, איך אנחנו? שיש לך כפרה, נלך, איך נלך? נתי, איך נלך מבואה? לכן אומר רבי נחמן מתקן ואומר באוצר היראה בדרכים וטלטולים שהדרך למצווה והטלטולים מתקנים את הנשמה של האדם שהולך ממצווה למצווה אם חס ושלום הולך ואינו מגיע מגיע למקומות גבוהים מתוך תיקונים היית בדרך לעוד דרך ועוד דרך ועוד דרך ועוד דרך ועוד חסד ולהכין משפחה ולהביא סל מזון ולהביא ובראש שלך עכשיו מה הראש שלך אומר? אני כל הלילה עושה עכשיו מצוות רבי נחמן זה מעייף, זה מייגע, זה מזיע, זה קשה, זה לא קל אבל אם הלכת מתוך מצווה תיקנת שהדרך מעייפת טלטולים האלה תהיה מטלטלים ואם הלכת מתוך מצווה וחסדים אתה מוגן לעולמי עולמים, אומר רבי נחמן לכן אומרת הגמרא, היו כל דרכיך לתורה ולמצוות ולמעשים טובים כי נאמר שבכל דרכיך דאהו אם תדע את השם בכל הדרכים אתה תצא מכאן כמו מחדר לחדר יש אדם פותח דלת, נכנס לעוד דלת, זהו לא צריך לעבור עכשיו כל השבוע מתחילת המתים והאלה איך תקרה מוות קליני מה איזה מסעות ואיזה מה ראיתי כלום פתח את הדלת נכנס לזה זהו למה? מתוך מצווה כי ידעת בכל דרכיך אבא דאהו אבא אני יודע אותך בכל מקום זה אתה אבא אין מקום זה לא אתה איפה אני הולך אני רואה אותך אבא מה חשבתם? יש מדרש, אם מישהו פה היה רק יכול להבין את המדרש הזה היה נכנס למים עמוקים טוב ולא יוצא ואומר המדרש והדבר המותר לאכילה טהור הוא וכשר הוא כגון הבהמה המותרת הפרה והטלה והתרנגולת ודגי הים פרץ לך השחיטה דג בתוך המים מכה קטנה כי הוא היה בתוך המים הוא טהור והנפטר מן העולם מתוך טהרה לא יחווה אל המכה קטנה יגיע טהור לבורו מי שברא אותו והיוצא מן העולם הזה מתוך מצווה עולה לשבת בכיסא של מעלה, בישיבה של הקדוש ברוך הוא.